يلا بعد فقان قديمة ושואל מה את עושה והם אומרים שהם לא יודעים הוא מחפש תירוץ לדבר עלייך אחרי שהתרגלת כל יום נסוע 10 דקות אתה נוסע כל יום 45 דקות שעה אבל ברגע שאתה נוסע למקום שאתה אוהב וכיף לך שם זה לא כזה נורא אני נוסע המקום שעליו מדבר מישאל אבו המועדון בו שיחק בעונה שעברה ביתר ירושלים אך הבלם לא שוכח מאיכן הוא הגיע קפטן נוער, קפטן נערים של מכבי, גם 7 או 8 עונות הייתי שם. קיבלתי הצעה מקפריסין. נתתי למכבי אפשרות להשוות ההצעה הזאת. המנכ"ל של מכבי תל אביב אמר לי, יש לך ברכת הדרך. אומנם מאוד רציתי להישאר במכבי, אבל לא באותם סכומים שהם הציעו ולעומת מה שקיבלתי. וזה הקטע שהייתי צריך להחליט אם אני עובר או לא. גם אמרתי שאני טיפה מוכן להוריד ושישבו. כי בכל אופן לא עוזבים בית כל כך מהר. חושב על כל המיואשים שהתאהבו והתחתנו בשביל כוס קפה איתך הייתי שם גם $1,000 אם אני מורדו זה כבר עם מכבי זה היסטוריה מה שהיה אפשר להגיד שקצת כי הם יכלו להילחם על שחקנים שהם רצו קצת יותר ציפית שיבואו ויתנו לך חוזה בהתאם ברור שאני רוצה לחזור למתישהו למכבי אם זה יקרה עכשיו או מאוחר יותר. מצאתי כרגע במקום לא פחות טוב. ביתר ירושלים, שהוא גם מועדון מאוד נחשב בכדורגל הישראלי. אפשר להגיד שמצאת בית חם שם. אז עכשיו שהגענו לאמצע הדרך בין תל אביב לירושלים, זה הזמן הטוב ביותר להבין מה קורה עם הקבוצה מהבירה. כרגע זה מצב לא ברור. שאנחנו גם שחקנים וגם הנהלה מחכה לדעת מה קורה. כבר היה להם אופציה עליי לעונה, אבל האופציה הסתיימה לפני כמה ימים. אמנם הם יודעים שאני בודק עוד אופציות כרגע. אבל העדיפות שלי זה כמובן לתת לביתר. אתה מרגיש שמפספסים קצת את משיקו משאלוף? במפורש כן. אמנם הבעיה שלי גם שאני לא עושה את האקסטרה, שאני יותר מתרכז במה שמאמן אומר לי. וזה אני יודע שזה לרעתי. לפעמים אני פחות מתרכז בעצמי. כזכור, הבלם שיחק בקפריסין, ובתקופה האחרונה בודק גם אופציה בקבוצתו של ג'ון גרגורי בקזחסטן. כשקיבלתי הצעה, צחקתי על זה, כאילו, אמרתי, מה זה זה? איזה מדינה זאת או משהו? זה נשמע לי כמו מדינת העולם השלישי. מבחינה כספית אני יכול להרוויח שם הרבה יותר ממה שאני לוקח פה. אמרתי, בוא ניסה, נראה מה זה. כדי לעבור לשם אתה... שוב פעם, זה להיעלם מהתודעה בכדורגל. ויש הרבה מחשבות שמסביב, שאתה צריך לדעת שצריך לעזוב את כל פעם את המדינה, לטוס לבד למקום חדש. ברור שאני חולם אירופה ואני רוצה אירופה, אבל לצאת, להגיד סתם, יצאתי עוד הפעם כמו שיצאתי לקפריסין ולראות שזה אותו ליגה כמו פה, זה לא יגיד שאני רוצה לצאת לעשות סיבוב כזה עוד הפעם. לא בוחר בשום דבר, כי טוב לי איפה שאני. אומנם אני צריך להיות, הייתי צריך וצריך להיות יותר גבוה, אני יודע את הטעויות שלי. שאלה איך אני יכול לשפר אותם. שלום, זהו, נגמר. יאללה, הביתה. ככה עוד נשאר בית"ר עושים. אבל הגענו לתל אביב וזהו זה. אז יאללה.